זה רעיון על מישהו בן 40. ערבי? כן, נראה לי. אוקיי. כן, כן, בעצם כן. הוא לא כל כך יודע מה הוא רוצה מהחיים שלו. הוא לא מרוצה מהעבודה. יש חנוק בבית. הוא אפילו לא בטוח שהוא אוהב את אשתו. יהודיה? מי אשתו? כן. לא נראה לי, זאת אומרת, נראה לי שהיא ערבייה אם הוא ערבי. זה עד הכולו אנטי. כתבעתק, ונס אלי חווליק, ודדליינים, ומשקלק, וחרה טבעק. זה על משפחתיות, על אהבה, על שגרה, על בורגנות, זה על מישהו שיום אחד מרים את הראש ופתאום לא מזהה את החיים שלו. הוא רוצה לברוח.